כשאתם בעצם פונים אליי, אני באמת לוקח ברצינות את העבודה שלי. כל לקוח בשבילי הוא עולם ומלואו. אני מנסה למצוא את הפתרון, להגיע לכדי פיצוי מקסימלי של אותו בן אדם שנפצע. הוא לא יודע את ההליך, איך להתנהל מול הרשויות, מול ביטוח לאומי, מול חברות הביטוח. אני שם כדי לעזור לו. אני מייצג 12 שנים אנשים ולקוחות שנפגעו ודרשו פיצוי מחברות ביטוח ומביטוח לאומי. אין לי תחום אחר שאני מתמחה בו. זה התחום הבלעדי שלי. טיפלתי במאות, אולי אלפי תיקים של לקוחות שנפגעו. יש המון עורכי דין שבעצם משווקים את עצמם, שהוא גם עורך דין של נזיקין, גם עורך דין של משפחה, גם עורך דין של מקרקעין, גם עורך דין של צוואות, גם עורך דין של פלילי, גם עורך דין של עבודה. בעצם הוא עושה מישמש מכל סוגי התביעות והדינים. אין דבר כזה. אתם צריכים לפנות לעורך דין אחד שמתמחה בתחום אחד ספציפי, שידע איך למקסם את הפיצוי בשבילכם, איך לקחת את המקרה שבו נפצעתם ולהגיע לפיצוי מקסימלי מול חברת הביטוח. כשאני הולך לישון בלילה, אני יודע שעזרתי ללקוח שלי לקבל את הפיצוי המקסימלי. אני כעורך דין שמתעסק בתחום הזה, אך ורק בתחום הזה, בלעדיות, בתחום של נזקי הגוף בעיקר, תאונות דרכים, תאונות עבודה, ביטוח לאומי, תאונות אישיות תלמידים, תביעות חבויות גוף, בן אדם נפצע ברחוב, נופל במדרכה משובשת, איזה בור, זה התחום הבלעדי שלי. שהוא אחרי זה שולח לי הודעה, רן, שינית את עולמי, רן, אני מאוהב בך, רן, עזרת לי, איך לא הכרתי אותך יום לפני כן, שינית את חיי? זה השקט, זה האושר שלי, זה השקט שלי, זה הכיף שלי.